מה זה השאלות האלה? הוא אפילו קיבל צל"ש. מאיפה את יודעת? ביררתי קצת. ומה, קיבלת צל"ש? סתם, לא משהו חשוב. סתם מצטנע, הוא הציל את המפקד שלו ממוות. עשתה עבודת מחקר. יש לך בעיה עם זה? הוא סחב אותו בסתם מוקשים על הגב. וואי, כבר מאוחר, אנחנו חייבים לזוז. תודה רבה, היה מאוד טעים. רחל, איפה אתם הולכים? אנחנו יוצאים לסיבוב. עד 10 ואת בבית, אני מזכיר לך. טוב, אבא. וקזה, אתה מחזיר לי אותה לפה. בטח, עד הבית. תעשה אותה אפילו. קזה. עזוב, נוותר על זה. שבת שלום, ינוש. מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? שב. אז מה הביא אותך אליי? תראה, אני עתיק, אני כבר הרבה זמן חושב על זה. דבר. ונראה לי שכדאי שנעזוב את השכונה הזאת. נעזוב את השכונה הזאת? כן, לעזוב. תראי כמה צרות יש פה. מה אתה צריך את כל השטויות האלה על הראש? רגע, לאן נעזוב? מה זאת אומרת נעזוב? לעזוב, בוא, תיקח את המשפחה שלך ונלך לגור במקום אחר. תקשיב, ינוש, לאנשים יש אחריות, כאילו אני אחראי עליהם. יש להם משפחה, אנחנו לא יכולים פשוט ללכת. ניאטיק, אם זה בעיה של כסף, אני יכול לחתום לך גם ערבות בבנק. זה לא הבעיה. ערבות בבנק? ינוש, מה אתה רוצה? אני רוצה לדאוג לרחל, טוב? אני רוצה להיות קרוב אליה. לדאוג לרחל, להיות קרוב אליה? אחרי שנתחתן. אחרי שנתחתן? וואו, ואתה דיברת איתה על זה? זה אחרי שנתחתן. אני רציתי שאתה תדבר איתה על זה. אני אדבר איתה על זה שאתם הולכים להתחתן? כן, ניאטיק. תחשוב איזה יופי זה. נעבור לגור בהושעיה. הושעיה? אני אדאג לה, נו. אני בחור משכיל. משכיל. אני אירופאי. אירופאי? כן. גם הייתי נשוי פעם. היית נשוי אני פעם? יודע איך לדאוג לאישה. אוקיי. אני צריך לחשוב על זה. ינוש, זה... מה הבעיה? צריך לחשוב. תחשוב. תראה מה זה, למשפחת דופלמן נולד בן. איזו שמחה. ינוש, אתה חייב לראות. בוא מהר, ינוש. וואי, איזה אושר. סוף סוף קורה. המצב הולך ומשתפר בשכונה הזאת. ינוש, נו, אתה בא? ינוש. איפה אתה? בן זהר, יש לנו בן זהר! מזל טוב! מר יומה, את סבתא מעכשיו! אני סבתא! אני מזמין את כולכם לחצר הבית שלי. מה פתאום? השתגעת ברחבה המרכזית. קמצנים. בן זכר זה משהו גדול. מושיקו, די, מה אתה עומד ככה כמו דחלין? צריך לבקר את סרינה בבית חולים. נכון. מונית! איזה טנדר, בוא לפה, תעצור שמה. תודה רבה. עוד פעם, אתה ממסביס בנו פה כבר. רגע. אתם אנשים טובים, אתם ג'ינון פלדמן. מר יומה, איפה ניקו הדבר? ניקו, בוא. אשתו יולדת, זה... אתה יודע, ינוש, לא נראה לי שנעזוב את השכונה הזאת. טוב.
מה איתכם? מה הולך? לא, מצוין. אחי, עד כאן. וואו, איזה כיסא גבוה. מה? וואלה, לא יודע, אחי. אחרי לאן אתם תלכו? אנחנו בטח נלך עם כל השכונה, אתה יודע. אבא שלי לא יכול לעזוב את כולם ככה פתאום. וואלה, לא נראה לי הם ירצו אותנו כל כך. אולי. כן? אולי. כן? אולי. תחשבי טוב, אני מרוקאי. יש לך בעיה עם זה? הכסף נעלם לי! אין כסף! רגע, נספור עד 3. 1, 2... אין לי כסף! לכן, לא יש לך! אני לא בא. תנו לשוטרים לטפל בזה! כן, יש בעיות? יש לי צו נגדך, גנבת כסף מאדון פלדמן. מה? זה לא יכול להיות. הוא לא עשה את זה. הכל בסדר. לא, אנחנו לא רצים צביעת אצבעות. שקט, אנחנו לא יודעים עשה את זה. שהוא הגנב לכם. הוא לא גנב את הכסף. זה לא הוא. אנחנו חייבים לבדוק את העניין, קדימה, בוא. יד. תוריד את היד. קזה. תקדם. הוא לא גנב, הוא לא עשה את זה. רחל, בואי. אני לא מבינה את החוצפה של הבן אדם הזה. גם לבוא אליו, גם לאכול וגם לקחת מאיתנו את הכסף. זה לא הוא לא עשה את זה. רחל, מספיק. אני אומר שהוא הגנב, אז הוא הגנב והבא הביתה. אבל עכשיו. די, זה לא בסדר, זה כל כך לא בסדר. איך לקחו את כזה? מסכנה, לא יודעת מאיפה היא באה ולאן היא הולכת. אז שמח בדי, זה כבר שמח. מישהו? וואלה, יש לי רעיון. מה רעיון? בוא נשמח את רחל. מה נעשה עכשיו בשביל? מה? קזה? כן, יש לי רעיון. בוא נעביר את הזמן עכשיו, כן מה לעשות? אין לו כאפה. בוא נלך כזה לא עושים כלום. יש לי רעיון. מה קרה לי כזה? מה אתה מפגר? השוטרים לקחו אותו, חשבו לקחת את הקשר. זה רעיון חכם. בוא, יש לי רעיון, בוא. יאללה, מוכנים? קדימה. לא כדאי שתישאר איתו לבד. הוא בחור מסוכן, תופס קריזות, ואל תישאר איתו לבד. היו לי מקרים דומים בירושלים. אל תדאג. בטוח? יהיה בסדר. קזה? ג'וש. תשאיר אותנו לבד. זה בסדר. מה שלומך, קזה? אתה רואה? זה כמו מיליון שנים המפקד.
מיליון שנים. איך? נפגשים, לאן נעלמת אחרי המלחמה? הסתובבתי. חוץ מזה, הרגתי את הזמן. מה אתה עושה פה? תקרא בתיק. משלמים לי כדי שלא אעשה צרות. מדוע לא התקשרת איתי אף פעם? הלכת לאיבוד. באתי כמה פעמים לבית חולים לחפש אותך. הוא עברת שיקום, שיפוץ. הוא העביר אותך לצפון. הלכתי לצפון. לא היית שם. אמרתי, בטח מת. כן. האמת שכן, התגלגלתי הרבה. בסוף גם שלחו אותי לאיזה ניתוח בחו"ל. דווקא יצא טוב. אתה נראה כמו חדש. בחיים שלי לא הייתי מעלה על דעתי לראות אותך כאן. סמל יוסף סימנטוב. מה אתה עושה פה? תיק 7653, אלכסון 1. תקיפת שוטרים, נשיאת נשק חם, ניהול מועדון קלפים. הספקת הרבה מאז המלחמה. 6 שנים, זה הרבה בשביל אחד כמוני, המפקד. כשהיינו יחד בצבא, אני לא זוכר אותך מדבר ככה. ככה איך? הרבה רגשי נחיתות, מרירות. לא מבין אותך, קזה. רחוק מהעין, רחוק מהלב. אתה מדבר שטויות. אתה יודע מה, ג'וש? יש לי רגשי נחיתות. אני ממורמר, אני חיה. איך קוראים לזה היום? טיפוס מתוסכל. אבל איך זה ש6 שנים? 6 שנים לא מצאת אותי. אז מה? אתה חושב ששכחתי ממך? לא שכחת, אבל גם לא זכרת. אף אחד לא זכר. מלחמה נגמרה, וכולם הלכו לבית. מה איתי? מה עם קזה? אין לי בית, אתה היית הבית שלי. מישהו אי פעם הזמין אותי אליו לבית לאיזה דרינק? לשמוע מוזיקה? מוצרט? שפעם אחת באמת נדע את הטעם שלו שלא מוכרים אותו בבקבוקים? קזה. שימאלה גולדשטיין, התחתן באילטון. עד הבית היה צריך לבוא לשים לי הזמנה. כמו שסחבתי אותו על הגב ברמה מרחק של מפה עד שיקום צמרת. קזה. למה? כן. למה? הדבר הזה יושב לי על הלב 6 שנים. אבל זה לא מעניין אף אחד. לכל אחד יש קשיים בחיים. תתפוס את עצמך בידיים, תהיה בן אדם. בן אדם שלא אכפת לו אם מזמינים אותו או לא מזמינים אותו לאיזה חתונה מטופשת באילטון. זה מה שיעזור לך? עכשיו לעניין. יש לי רק דבר אחד לדעת. הכסף הזה, שבגללו אתה כאן, אתה לקחת אותו?